עכשיו דין יקרא לנו את הדרשה, בבקשה. עלה היום את ירושלים לראש שמחתי, כערב מסיבת בר מצווה חוגג אני. ביום שחוברה העיר מחדש, אני עומד פה בפניכם ושמח ונרגש. אנשים יקרים, קהל נכבד, עבורי הערב הזה באמת מיוחד. 13 שנים חלפו בחיי, ואירוע זה אני שמח לחגוג ולחלוק עמכם אורחי. כשהייתי קטן, הייתי ילד נינוח ונעים, לא מהסוג ששובר דברים, ובגן לגננת לאמא אמרה, הלוואי והיו לי כמו עוד 5. ואת המסר הפנמתי בלי בעיות, ומאז אני משתדל, אחראי ומנומס להיות. כך היה בגן הילדים, וגם כעת כשאני בחטיבה עם הגדולים. את הזמן הפנוי שלי מבלה במחשב, וזה נתון שבו צריך להתחשב. חובב מכוניות יקרות, ואותן מגיל צעיר למדתי לזהות. אוהב גם לראות בטלוויזיה סדרות מצחיקות, ותמיד עם כולם ביחד לבלות. הבית והמשפחה לי מאוד חשובים, ועבורי זהו מקום מגונן, נינוח ונעים. רוצה להודות כאן לאמי טלי המיוחדת, שתמיד משמשת לי אוזן קשבת, שומרת עליי מכל משמר, ומשתדל שבחיים לי יהיה נהדר. אבא יוסי משמש לי מודל ודוגמה, ממנו אני לומד עצמאות ועוצמה. שנינו בכלי רכב מתעניינים, והאמת הוא גם למד ממני כמה דברים. דורון אחותי האמצעית, יש להודות שלפעמים קצת מעצבנת, משום שבאופי היא שונה ממני ואחרת, אבל מעבר לכיסוכים הרגילים אנחנו בעצם גם די אוהבים. בן התינוק הקטן הוא פשוט מתנה. קיבלתי אותו לפני קצת יותר משנה. עוזר בטיפול בו כשצריך, ובילוי הזמן איתו אף פעם לא מספיק. אני מוקף במשפחה גדולה, ולכולם אני רוצה לומר תודה. מצטער שסבא משה, זיכרונו לברכה, לא נמצא עמנו בשמחה, אך הוא מלווה אותי גם אתה. לסבתא דין המקום חשוב בליבי, כי גידלה אותי מימי ראשית ילדותי. עם סבתא לאה יש לי קשר טוב, ואני קצת מסתער שסבא דוד לא קר יותר קרוב. כולם אנשים חשובים ויקרים בחיי, אני מודה לכם מעומק תחושותיי. ועוד מילה לכל הדודים, במשחיתתכם תמיד כיף לי ונעים. בעתיד מקווה להגשים את חלומותיי, ובעיקר להשתדל להיות מאושר עד בלי די. אז לפני סיום עוד מספר מילים בבקשה, תודה לכולכם שהגעתם להיות כאן חלק מהשמחה שלכם. איפה הגפיים לחדר הנשים? מזל טוב. ובהזדמנות חגיגית זאת אני רוצה להזמין את החתן יחד עם האמא טלי לריקוד סלו סולו ברחבת הריקודים. תנו להם מחיאות כפיים לחתן ולאמא. איפה כפיים לסבתות? דין, חבק את האמא, תקדיש לה את השיר הבא, צמוד צמוד. כולם יכולים לשבת, איפה הכפיים? אמא, מתפללת בשבילך ועושה למענך את הטוב שבעולם. שיודעת בלי לשאול, לא תיתן לך ליפול, כשעצוב לך תבוא תלטף. אבא גם מוזמן עם האחות. תבוא תתעטף, וכשצריך מילה טובה שתחמם את הלב. אמא, תודה לך כל מה שלי נתן, בכל מה שעשיתי האמנת, אותי תמיד על דרך מלך שם, תמיד רצית שיהיה לי טוב. אמא, תודה לך כל מה, בכל מה שעשיתי
בהמה אותי תמיד על דרך מלך שם תמיד רוצים שיהיה לי טוב איפה כפיים לחתן ולאימא ואתם מצטרפים זוגות זוגות כולם מוזמנים בבקשה עוד זוגות מגיעים אלינו, כולם מוזמנים. שיודעת בלי לשאול, לא תיתן לך לבוא, שעצוב לך, תבוא ותלטף, בזרועות תתעטף, וכשצריך... עוד זוגות מגיעים אלינו, כולם, כולם. איפה הדודה מרגלית? איפה בני מאיה? בני מוזמן לקבל את ההוגה. כל מי שחוגג יום הולד, אנחנו מאחלים לו מזל טוב, אושר ואושר. אוקיי, יוסי. יוסי, בשיר הבא אנחנו רוצים שתחבק את אשתך צמוד צמוד. תקדיש לה את השיר הבא. נבקש מכולם לשבת. כל הילדים לשבת, מזל טוב. באת כמו מלאך למול עיניי, מבט ראשון שלך מיד נגע בי. העולם והתפנה אליי אתה איתי רואה אותך ואף עלי ברוח בא לי שתיקח אותי איתך נרגשת לכבודך נחשפת אל האושר לצדך בא לי שניסע רחוק מכאן לא חשוב גבר לצידי נושא אהבתי
לכל דרך שתי עיני שקד ומתנה יפה האהבה שלנו עדנו זה לסון בא לי שתיקח אותי איתך נרגשת לכבודך נחשפת אל האושר חבר'ה כולם מוזמנים